אנחנו נמצאים בדרומה של ירושלים, בערך 3 קילומטרים מהעיר העתיקה. החפירה היא לקראת בניית שכונה ביוזמה של רשות מקרקעי ישראל ובביצוע של מוריה, חברה לפיתוח ירושלים. נחשף פה מבנה יוצא דופן גם בגודלו וגם בסגנון הבנייה שלו מסוף תקופת הברזל, לפני 2,700-2,600 שנה, שייתכן שהיה קשור באיזושהי פעילות אגירה במחסנים גדולים שקשורים לפעילות המנהלתית של ממלכת יהודה. אנחנו נמצאים בקצה של המבנה הממלכתי, מימי ממלכת יהודה. אפשר לראות פה אבני גיר גדולות, מסוטטות. די ברור שכזה מבנה, בכזה גודל, עם כאלו אבנים, זה מבנה ציבורי. חשפנו פה עשרות רבות של ידיות קנקנים נושאות טביעות חותם. חזקיהו יודע שסנחריב הולך להגיע ליהודה ולאחר מכן לצור על ירושלים, ובמסגרת ההכנות האלה למרד הוא חייב לאגור כמה שיותר בועה. למעלה כתוב בכתב עברי קדום אותיות למד מם למד חף למלך, ומתחת לסמל מופיעים שמות אחד מארבעה מקומות: חברון, זיף, סוחו או ממשק. תביעה פרטית שנושאת את שמו של משולם אל נתן, אולי היה פקיד חשוב בממלכת יהודה. פסלון של בעל חיים, אנחנו רואים את גדם ארבע הרגליים שלו, לראש היפהיפה הזה. ממש אפשר לראות את ההבלטה של כל עברי הפנים. אמנם זה לא מסתדר עם הציווי שלא תעשה לך פסל וכל מסכה, אבל אנחנו יודעים מהתיאור המקרא שהנביאים מזהירים כל הזמן את העם שהוא עובד עבודה זרה. אנחנו מטפסים עכשיו על גל אבנים העצום שנמצא בכל השוליים המזרחיים של האתר. יכול מאוד להיות שהוא כיסה לנו איזשהו מבנה מחסנים גדול שלא נשאר ממנו הרבה. אחת הדעות במחקר מלאחרונה טוענת שמדובר באלמנטים בולטים בנוף שקשורים במערך המנהל האשורי שהמרכז שלו ישב פה לידינו ברמת רחל. המלך חזקיהו מלך בסוף המאה השמינית, נכנס גם לתחילת המאה השביעית לפני הספירה. בימיו עלה סנחריב האשורי על ממלכת יהודה, החריב את כולה פחות או יותר, הגיע עד ירושלים, צב על הכבב, לא החריב אותה, ותקופה מאוד סוערת בממלכת יהודה, שהשפיעה גם רבות על חשיבותה של העיר ירושלים שלא חרבה.